חדש לכולם, בואו איתי היום לעשות פרנץ' אבל עם טוויסט בעלילה. את הטוויסט אתם תגלו בסוף. טוב, אז אני אבחר ציפורן, הפעם זה לא יהיה בשבילי, אז אנחנו ניקח סתם מידה. את זאתי, אוקיי. טוב, אז אני עכשיו משאפת, זה המשאף שלי מביוטיקיל. טוב, אז שאפתי, לא עשיתי כאן יותר מדי משהו. יותר מדי חזק, אוי טיפה התלכלכת ציפורן כי אין שלא חלכות, עשיתי עכשיו ציפורן, זה יצא טוב, אז סליחה, ככה זה יצא, אני אשדרג את הטיפה, סתם רציתי טיפה לאשר את זה כי אני חושבת שפרנץ' זה יפה, שהלבן הישר, אתם רואים, אז עכשיו אני אתחיל למרוח את זה, שזה העלק בגימור ג'לדין כזה, הוא די שקוף, נעים, לא רואים אותו, אבל בואו נתחיל. טוב, תקשיבו, לטבוע זה די קשה, אז שאני אסיים, כאילו למרוח די קשה, אז שאני אסיים, אני אחזור לכם. טוב, אז מרחתי, לא יודעת אם כל כך רואים את זה, לא נראה לי כל כך שרואים את זה, אבל זה בסדר, כי אמרתי לכם, בגימור עדין, זה רק כדי שיהיה לי את ההתחלה עם הבסיס טובה, מי ששואל. זה רק אני לא יודעת מאיפה אמא שלי קנתה את זה, כי זה לא אני קניתי. זה רק בגימור ג'ל ממש עדין, לא רואים אותו, כי זה רק להתחיל. אבל זה הבסיס כאילו. עכשיו מחכים שהוא יתייבש. טוב, אז עכשיו זה יתייבש, ואני אתחיל לברוח את הלק. זה שלב שני אחרי הג'ל. זה הלק הזה. לק בסיס, כאילו מה זה בסיס אחרי השכבה של הג'ל? מביוטיקל, הוא גוון 59, אני ממש אוהבת לשים אותו כבסיס. אחרי זה, אז נתחיל למרוח. טוב, אז אני אמרח את הלק ואחזור לכם. טוב, אז סיימתי לצבוע, כפי שאתם רואים, אז יש פה שיחת פרישה, למקום גם הפיקשושים בדרך. טוב, מכאן נזיז למקום שתראו יותר בו. טוב, ככה הוא נראה, אני יודעת שזה עדיין לא נראה כזה טוב, אבל חכו. אחרי שאני אשים את הפרנץ' זה נדיר. טוב, עכשיו אני אגלה לכם את הטוויסט.